שלום לכולם, בסרטון הקצר הזה נסביר ונבין כיצד כאבי גב תחתון יכולים לנבוע דווקא מקיבוץ של שריר פחות מוכר, קבוצת שרירים שנקראת איליופסוס או מוטון קסל. כדי להבין איך זה קורה וכמובן איך לטפל ואיך לשחרר את זה לבד, אנחנו צריכים להבין איך האנטומיה בנויה. אז קבוצת השרירים בעצם מחולקת לשני שרירים ראשיים. השריר הראשון הוא שריר המוטן, איליאקוס, הוא מתחיל באיפה שאני מסמן עכשיו עם העכבר, בירך, ואז הוא הולך ומתחבר לשריר הפסואס שמגיע עד לחוליות של הגב התחתון. בואו נסיר כמה שכבות כדי לראות איך זה נראה מבפנים. זה שרירים פנימיים מתחת לשרירים של הבטן ושל הרגל הראשיים שאנחנו מכירים, ונאסרנו כמה שכבות. נתקרב קצת ונראה. עכשיו מה שמסומן בצהוב יהיה שריר הפסואס מייג'ור. שימו לב, הוא מתחבר לחוליות התחתונות מצד אחד, ו בהמשך הוא יורד ומתחבר לשריר המותן, שריר האיליאקוס, באזור הזה המסומן. עכשיו נראה עד לאן השריר הגדול של המותן מגיע, האיליאקוס. הוא בעצם מתחבר לעצם הירך. קבוצת השרירים הזאת, האיליופסואס, תפקידה הוא גם לייצב את האגן ואת הגב התחתון וגם להרים את הירך למעלה, לפנים. רואים שהשריר מתחבר למטה, בירך, ויחד עם הפסואס הוא מגיע עד לחוליות הגב התחתונות. בואו נעשה מבט מהצד כדי לראות את זה מאוד זווית. אפשר להבין את החשיבות של השריר הזה ביציבות שלנו, ביציבה שלנו. אם השריר, קבוצת השרירים מתכווצת או מתקצרת, יכול להיווצר עיוות בעמוד השדרה, כלומר הקשת יכולה להשתנות וגם הזווית של האגן, וכך נוצרים לפעמים כאבי גב שתכף נלמד איך לשחרר. טוב, אז בסרטון הזה נדגים איך אפשר למצוא לבד את השריר מוטן קסל או איליופסוס בלועזית. זה שריר שגורם, עשוי לגרום לכאבי גב, זה שריר שמתחיל מאזור הירך הקדמית, מתחת לשריר האב הראשי, נכנס לאגן ויוצא, מתחבר לחוליות התחתונות של עמוד השדרה. וכשאנחנו, הרבה פעמים כשאנחנו יושבים הרבה מול מחשב או במשרד, אז השריר הזה מתכווץ בגלל שהרגליים כל הזמן מכופפות, ואז כשאנחנו קמים הוא מושך את החוליות של עמוד השדרה התחתון וגורם לכאבי גב. אז מה אנחנו עושים כדי למצוא אותו ולשחרר אותו? דבר ראשון, הרגל שלכם, אתם צריכים לשכב על הגב כמובן, הרגל צריכה להיות מורמת קצת, ואז אתם מחפשים את גבולות, הגבול התחתון של הבטן, הגבול התחתון והצדדי של שרירי הבטן. שרירי הבטן, אני מראה על הצד השני, נגמרים, אנחנו רואים, מרגישים את הירידה כאן, ואז אם אנחנו נרד למטה אנחנו נרגיש שהם הופכים בטיפה צורה מעגלית או אלכסונית, ופחות או יותר זה האזור, איפה שליטל מראה, של, שבו עובר השריר מוטן קסל. כשאתם מגיעים לאזור הזה, אתם ברוב המקרים תרגישו כבר איזשהו כאב או איזושהי נוקשות. שימו לב שאתם צריכים ללחוץ, זאת אומרת זה לא רק לחיצה קלה, זה ממש לחיצה עמוקה כדי לאתר אותו. ואז כשאתם חושבים שאתם מרגישים איזשהו משהו מתחת לאצבעות שלכם, אתם מרימים את הרגל ב-90 מעלות, בגלל הרמה השריר צריך להתכווץ. אם אתם במקום הנכון, אתם תרגישו את האצבעות שלכם, את השריר מתחת לאצבעות מתקשה, זה אומר שאתם במקום הנכון, וזה מה שצריך להרפות. אם לא, אז אתם משחררים ומחפשים עוד קצת, קצת הצידה, קצת למעלה, קצת למטה, ועוד פעם מרימים את הרגל, את מרגישה. אם מרגישים את השריר, תגיד, נמתח מתחת ליד כמו חבל, אז זה המקום. סביר מאוד להניח שהוא יהיה רגיש, ואחרי שמצאתם אותו, אתם פשוט מניחים את הרגל ככה בשריר רפויה, ולא לא שוכבת כמו הרגל השנייה, אלא מורמת פתח, ולוחצים לחיצה עמוקה על השריר, אפשר עם יד אחת, אפשר עם שתי ידיים, נשמים עמוק, משתהים בלחיצה הזאת כמו משהו בין דקה, דקה וחצי, אולי אפילו שתי דקות, ובסוף מרפים. נעשה את זה גם לצד השני. אז שוב, אנחנו מוצאים את הגבולות של הבטן. בסופו של דבר, השריר נמצא בערך על הקו שבין הטבור לבין העצם הבולטת של האגן. זה לא בדיוק בקו אלכסוני, זה בקו אלכסוני וטיפה למטה. אנחנו נחפש את הירידה של השריר לבטן, ואז כדי לוודא אנחנו נרים את הרגל ב-90 מעלות. אם מרגישים את השריר מתקשה, תגיד, מרגישה? מצוין. עכשיו נרפא את הרגל, נניח אותה על המזרון, ונלחץ, ונשתהה במקום הזה, משהו כמו שתי דקות.
התרגיל הזה ממליצים לעשות בין 3 ל-4 פעמים בשבוע, וזה הכל. תודה שצפיתם, תרגיל לשחרור מותן כסל. טוב, אז הדגמה איך מוצאים ומשחררים את שריר האילופסוס או מותן כסל בעברית אצל מטופלים שסובלים מכאבי גב תחתון. השריר הזה כידוע מתחיל באזור של הירך הקדמית ועל העצם עצמה, מתחת לארבע ראשי, נכנס לאגן ונתפס בחוליות התחתונות של עמוד השדרה, ולכן הוא מאוד מאוד משפיע על היציבה שלנו. אם מטופלים יושבים הרבה זמן במשרד או עושים אפילו תנועות לא נכונות של הרמת רגליים, השריר הזה יכול להתקצר ולגרום לכאבי גב. כאבי גב אופיינים זה כאשר קמים מישיבה לעמידה, זה כאבי גב שאופיינים לקיבוץ של המותן כסל. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים למצוא את הגבולות של הבטן, של שרירי הבטן, האבדומינו, ואז אנחנו יורדים למטה, בערך באלכסון בין הטבור לאילה קרסט, אבל לא בדיוק, אלא טיפה יותר למטה. חפש פה איזושהי נוקשות, שהיא לא של שרירי הבטן, ירדתי משרירי הבטן. עכשיו הרגל של המטופל צריכה להיות בתנוחה כזאת, וכאשר אני חושב שאני מרגיש את הנוקשות של השריר, אני פשוט מרים את הרגל לתשימות ומבקש ממנו להחזיק אותה. כשהוא מחזיק אותה, השריר עובד. ואז אני מרגיש את ההתקשות של השריר מתחת לאצבע שלי. כשאני מרגיש אותה, אני יודע שאני במקום הנכון. סביר מאוד להניח שיכאב למטופל אם השריר הזה מקובץ, זה כואב כשלוחצים פה. אחרי שהתארתי את השריר, אנחנו מרפים את הרגל שוב למנח כזה, לא ליישר את הרגל עד הסוף, ואז פשוט יוצרים לחיצה עמוקה, כמה שהמטופל יכול לסבול, לא להחיד יותר מדי, אלא רק עד איפה שזה בסדר, להנחות אותו לנשום, ולהישאר פה בין דקה לשתי דקות. וזה הכל, אני אדגים את זה גם לצד השני, פחות איך למצוא אותו. אנחנו מוצאים את הגבול הצדדי של שרירי הבטן, יורדים למטה, קצת מתחת לילה קרסט, מבקשים מהמטופל, מחפשים פה כבר את הנוקשות של השריר, מבקשים מהמטופל להחזיק, אז אפשר להרגיש ממש את הקשות של השריר, וזה המקום, מבקשים מהמטופל להניח את הרגל, וכאן אנחנו לוחצים, קיצה עמוקה. אם אנחנו לא מוצאים את זה ישר בהתחלה, זה בסדר, פשוט להרפות, לבקש מהמטופל להחזיק את הרגל, להרפות את הרגל כמה פעמים, עד שאנחנו מוצאים את השריר עצמו. להנחות את המטופלים לעשות את זה גם בבית, זה יעזור להם מאוד. עד כאן איך למצוא ולהרפות את שריר המותן כסל.